עוד כפיים, אנחנו נקבל בעוד כמה דקות את נג'יל עווד, טירת כרמל. אנחנו השנה גם הכנסנו משה יונה, מנהל המכון ליהדות מוסול בטירת כרמל. תודה אהרון, הגיע, ברוך הבא, ברוך הבא, משה יונה ושרה יונה אשתו היפה, בלה עין אל-עדו. שרה יונה ומשה יונה, מנהל המכון ליהדות מוסול בטירת כרמל, הגיע, ובהמשך הבוקר נשמע דברי ברכה. יישר כוח. דבר שני, התוכנית היא למעשה מתחילה מ9:30. להזכירכם, בשעה 11:30 הקוסם, 12:30 הזמר ישראל דיין, מי שמכיר אותו, או מ1:30 עד שעה 2:30 במה חופשית לכישורים ולכישרונות, שב2:30 נעלה עם כל העשרות הרבות. אירועי יהדות מוסול כבר ב-13 שנה בערך, אם אני לא טועה. הוא דואג גם להסריט אותי עכשיו, מפרסם, אני מקווה שזה מותר. יונה הצלם ינציח את האירוע לדורות, ואנחנו גם מזכירים לכם שמשפחה שתעשה שמח תקבל פה חולצות של בר המצווה. וחבר'ה, ככה זה לא מספיק, צריך לעשות שמח, להלהל ולצ'חצ'ק ולעשות שמח. להיות בפסק זמן, מוזיקת רקע, שיהיה שמח. ספרים של הסופר עזרא לניאדו ניתן לרכוש בכניסה. אילנה לניאדו תהיה שם לתת
פי קצב רשום. על כן, אם כן אז יש לך משהו לו 5 דקות, 5 דקות, ואחרי זה הקוסם הגדול והענק יושב לפנינו. בבקשה נאג'י, אני אתן לכם את עופר קרמלי שבצד שלי. 5 דקות, קדימה.
בעוד 5 דקות בדיוק, 5 שניות ליתר דיוק, יופיע בפנינו הקוסם, שנציג אותו בהמשך. הקהל מתחיל במסעדה הגדולה את חכים. ואיתו ביתו היפהפייה, אם היא מרשה לי לומר את זה, שגית, שתסייע בידיו בקסמים הנפלאים, הקוסם פאוסט. קבלו אותו למחיאות כפיים שערות. איפה אתם? קוסם פאוסט! ילדים וגדולים וקטנים, אז זקניכם מופיעים כאן. אפשר למחוא כפיים, חבר'ה, הוא מעשן 20 קופסאות ביום. מחכים במסעדה הגדולה בטלוויזיה, הגיע לו הרבה יותר מחיאות כפיים.
זכה פאוסט בתחרות ארצית במקום הראשון לקושרים בישראל, ועל זה גם מגיע מחיאות כפיים חבר'ה, להתעורר חזק. לא שומעים את הכפיים, מה אתם ישנים היום או מה? לא אכלתם? קדימה את הכפיים. שימו לב, להעלים את המטפחות לא הצלחתי, אבל אנחנו נעשה משהו אחר, אני מבקש לכם להסתכל 30 שניות בשעונים, 30 שניות. בואו נתחיל! חבר'ה, לפי מחיאות כפיים שלכם אפשר לחשוב שכל אחד עושה את זה. יופי. הקוסם פאוסט. איפה מחיאות הכפיים? מי זה הילד שמקריא? איפה הדרישה? אגב, איפה לא, מה העניינים? כל הכבוד. זהו. תודה, לא, אני כבר Gracias.
בצבע שלך. ועכשיו התחילה בצבע כחול. עוד יותר מעניין זה הקלף שלך. כן, ותראי והחלק שלך מתאים לחלק הזה. לא להסכים כחול, אבל יהיה נוח כחול. אני באמת שלא התכוונתי, מה שהתכוונתי... חפיף. התכוונתי משהו אחר. בסדר, לא שומע. כן, מכניסים פנימה וכאילו הפכנו את זה לאמיתי. אבל מכיוון שאני עובד עליכם בעיניים, מכיוון שאני נושא מאוד זריז, לא להחליף את הביצה הזאת לנגד עיניכם, לנגד עיניכם. שימו לב, מי שתופס לי על חם באיזה שלב אני מחליף את הביצה מקבל זריז. ועכשיו, שימו לב, הביצה הזאת אמיתית או לא אמיתית? החלפתי או לא החלפתי? אני עדיין לא החלפתי. בזמן שלקחתי לי. כל אחד. ועכשיו יש לי שאלה. פמי, מה אתה יודע לעשות? אנחנו מאותו מחזור. אנחנו למדנו ביחד. שלום לכם, שלום. אנחנו מאותו מחזור. אנחנו למדנו ביחד. שלום לכם, שלום. שמח. חייבת להתגלח על החיילים. תודה. יש לנו פה ביצה, מה אנחנו צריכים? המקצוע שלי. זו שלי. ראית אותו, תפס אותי על חם, זה מה שנקרא. לך מפה, שאתה לא מחזיר לנו את הביצה חזרה. כמה ביצים יש לך? הולך! אתה יודע מה? אז אם ככה אתה לא זז מפה, שאתה לא מגיע. בוא, יסלם אותך שלנו, בוא. למה? תגידי בבקשה, את לא מסלאווית, את מרומניה, איך הצטרפת לעסק הזה? התחתנת עם מסלאווי? כן? התחתנה מסלאווי. כן, יופי. התגיירת? אין לך ברירה, אה? גם זה אתה שואל אם התגיירה, זה שואל. תחתונה, היה הרג שלושה יהודים, לקח את האדמות שלהם, היו מפחדים ממנו כל היהודים, ומכירים אותו, הוא היה עושה מלס בטון, הוא מוכר ליהודים, זה בכוח אבל לא מוכר, זה מכירים אותו, סעיד נחשי אל-חביב, היה טוב, היה מפחדים ממנו כולם היו. אז היו לוקחים את כל הכסף של היהודים? הוא קול לי, עזיז צ'יצ'ו היה מפחד ממנו? אז יש לי חדשות בשבילך, עזיז צ'יצ'ו נמצא פה, מסתובב פה. הוא פה מסתובב. אבן סלים. עזיז צ'יצ'ו הוני, הוא פה מסתובב. אחו סלים ומצ'יצ'ו. אבן סלים ומצ'יצ'ו. גם כל אחד בתפירו. הוא היה מפחד ממנו? היה מפחד. אכבר יהודי כאן יחאף ממנו. אז הוא כן היה מפחד. בטח, כולם היו מפחדים. סעיד נחשי אל-חביב, ראשי كل المجري بيديو. איך קוראים לך? لي אתה? אני רחמים בן هارون حي وحمد. אני היה לי דיקן صاير سوق سياق. صاير. عباتي بكيسف بالذهب وبكيسف وكل מיני עבודות. למרות לקרוא את ספר התורה איפה? אנחנו פה באותו יום של ישראל נגד קולומביה. אני אומר שישראל תנצח בהפרש נקודות מחר. דורי, מה אתה אומר? ישראל תנצח?
תתרגל, תדבר איתו, יאללה, תמשיך לדבר, על מוסר. תמשיך לדבר. אבל הוא לא שומע, אתה לא מקליט קולות, נכון? כן? לא, לא יכול להיות. ישראל נגד קולומביה! איפה מקליטים קולות? אתם נראים תן להם תמונה וזהו. עין, התחילו לבנק, נכון, תיפול אני שעובד בבנק, הוא אומר לי. רק מי שעובד בבנק? יאללה. תכניס את הכרס ותשב. אמא, היום עושים בטטות? احنا بالوصل وصلنا مبقى بالوصل احنا بالوصل איך אתם מבסוטים מהמפגש? كيف كيفك؟ כן? תבואו גם שנה הבאה? בעזרת השם. איפה שלא יהיה. אפילו שזה יהיה ברוב. אתם בכלל יודעים מי עשה את כל המפגש? מארגנים? כן? איך? עזרא. מי? עוד כמה שאני רואה את השמות. מי את? מי את? מי את? أنا بتحكم موسى بتحكم موسى؟ الانطهار ولا القصاب؟ جنب هنا انت من؟ זו אחותו. سمعت؟ سأل هاي باينة זו אחותו. سأل هاي بتسأل מה הוא קשור לנו במשפחה? אח שלי דופק אותו, אז רדתה יחלץ נוגה, חתולו לה, נוגה דופק את השני. יעקב, איפה נודע? עוד פעבוי לך אם אתה רוצה את זה. ג'ל انت איזה, איך אתה לא מתבייש ככה להגיד על אחותך? אתה יודע מה? על אחותך ולמה על אחי? תסתכל על הקבב. באיזה שעה? מה זה טלוויזיה? المشبعة هناك משפחה, כולנו משפחה. אני בן אדם לא תהיה, חלאס. בן אדם כבר לא תהיה. יונה! רק רגע. דטה! דטה! כמה את הולכת פה? אתם דרוני, אתה לא מתבייש, תגידי. זה בן, זה תוסמה. זה צלם של החתונה שלנו, מה אתה רוצה? כן? זה צלם של החתונה. חייב לתמונה. מה קרה לכם? מה פתאום אתה עושה עליהם? יש בך. ראית אותו? יש לנו. רביד. זה על חשבון המסעווי. כן? היידה. شايف بقى والنبي يا سيدي
كحلة ومريض الفتة ونجم المنامة تنقدارنا إيوان كحلة ومريض الفتة אחד 5294 84 בצבע חום, אופל קדט. אתה חוסם בחורצ'יק פה שרוצה לצאת וחבל על הזמן. בעל מכונית אופל קדט. עלה למעלה גם אליהו, אליהו עלה למעלה, עלה למעלה אליהו. לא לוקח לנו, עד שהבחורות יצור הנה, מה יצור הנה? שני הילדים וילדות, אם כאן יגיעו לבמה, יקבלו מאותי את החולצה, יעלו כאן עם רעתנו, מר יוסף פרץ, ראש עיריית טבריה, יקבלו אותו. אנחנו עוד נראה אותה לבמה אחר כך. אני נדמה לי גם רואה שם גם חבר הכנסת ביבי, נכון? חבר הכנסת ביבי, שלום לך. אתה נשאר איתנו? תישאר, תראה, יש כאן טקס יפה, בר מצווה, בת מצווה. יוסי פרץ, ראש עיריית טבריה בחסותו, באדיבותו, אנחנו נמצאים כאן. תודה רבה לך בינתיים. בבקשה, לירן להקריא את הרשימה. כל בן ובת שנרשם הבוקר לטקס יגיע בצדי הבמה, מקבל את החולצה, לובש את החולצה כמוני ועולה למעלה לכאן. בבקשה לקרוא את השמות. שי מאיר, אורן מאיר, אורלי שמוע, דורית מניר. לא, אחד אחד, תלכו בצד שם, רותי לא כאן. רותי בכניסה. חכה רגע אחד. לא צריך להתפשט, אני מבקש מהבנות, אל תתפשטנה כאן, זה לא יפה. על החולצה שלכם נלביש את החולצה של בת מצווה. אל תעשו את זה, רק זה חסר לכם. כל הילדים שנרשמו על ידי הוריהם לבעל המצווה ובת מצווה פה אצל רותי ואינם פה היום, הם לא יקבלו שום חולצה, אלא רק מי שמופיע פיזית על הבמה, הוא מופיע איתנו היום, מקבל את החולצה וגם משתתף בטקס. זאת לא חוכמה. בבקשה לירן, תמשיכי. תמשיכי לירן. כל הגבוהים אחורה ואני מוכן... כמה יקרה? 24, אין פה 24 ילדים. רגע, שתקריא. כן, 24. מה? לא שומעים, יותר חזק, לירן. תתחיל. גלית ימל, אילן אליהו, עדית אליהו, אריאל לימור. עד כאן, חכי. כל ההורים הרי יודעים את מי רשמו הבוקר בכניסה. יא ג'מאעה, יש לי בקשה מכם ההורים, תעזרו לנו בכך שאל תפריעו בכניסה כאן. שיענו למעלה אחרי ששמותיהם קראו. 2, 3 ניסיון. הורים יקרים, שימו לב, למען הסדר הטוב, רק הילדים מקבלים ולא לקחת עבור ילדים. בסדר? הנמוכים קדימה, הגבוהים יותר קצת לעשות שורה רצועה אחורה, והקטנטנים החמודים קדימה. בבקשה. רואים! תוציא קדימה, לא רואים אותך בכלל.
עפרוני, תשמור לך על הבריאות. אני מציע לך לעשות מקצה נוסף. בסדר, אני מבין, מה יש? בואי, גברת אברהם. בואי. אני רוצה להם גם אשתי, מה קרה? בסדר? אז מגיע לה נשיקה. بدي اغبال عليهم בנים ובנות שנולדו, בנים ב-76, בנות 77, היות וזה המפגש ה-13 שלנו, אני רוצה לתת לאורי פניש בשם ברי המצווה לברך כאן. בבקשה, אורי בוא לכאן בקול רם וחזק, קבלו אותו בבקשה. אורי נולד בטבריה למשפחת פניש. מחיאות כפיים לאורי. הוא יברך בשם כל באי בר המצווה, בת המצווה, בכל רם. ממשפחת אליהו פניש. שמעון, תוכל להגביר לי כאן קצת? חת. אוקיי, בבקשה אורי. בבקשה אורי. הורים אהובים, משפחות חביבות. לא. סליחה רגע אחד. אני מציע שהמבוגרים ירדו למטה, עשו לי טובה, ירדו למטה. רותי. בבקשה אורי, בכל רם. הורים אהובים, משפחות חביבות, עדה נכבדה. אורחים יקרים ומכובדיי, חברי הכנסת, ראש העיר ומארגני המפגש. בשעה זו עומד אני לפניכם רגש ומסער לרגל חגיגת בר המצווה שלנו. רוצים אנו להביע את רגשי חדוותנו ושמחתנו על שזכינו להגיע ליום זה. ביום זה השמחה כפולה, היום הוא מלאת 13 שנה, וכן גם יום שבו הקהילה חוגגת ג' שנה למפגש הדתי בחול המועד סוכות. אגודת 4 המינים בחג הסוכות היא כסמל האחדות בחברה, כנאמר בספר נחמיה: צאו ההר ואביאו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי עץ הדס ועלי תמרים ועלי עץ אבות לעשות סוכות איש על גגו, ותהי שמחה גדולה. ואכן שמחה גדולה היא לראות את הבוגרים בצד הצעירים חוגגים בצוותא בחג האסיף
ועתה למצוות התפילין. שואלים חז"ל, מהו הטעם לחנך את הנער במצוות הנחת תפילין מכל תרי"ג המצוות? אציין אחד מהטעמים הרבים. בספר הספרים נאמר, והיה להיות על ידיך ולזיכרון בין עיניך למען תהיה תורת השם בפיך. ומסבירים חז"ל, התפילין הוגשו לכל התורה כולה ללמדך כי שכולה מצוות הנחת תפילין כקיום כל התורה. ומכאן ראוי ונאה הדבר שכל נער יהודי חונך במצוות הנחת תפילין. לסיום, הרשו נא לי לברך את הורינו היקרים על אשר השקיעו בנו כוחות רוחניים וגשמיים למען נמשיך את שרשרת הזהב של עם ישראל. ולכם, עולי מוסל והדור הנולד בארץ, צווה נצור ישועתי ברכות שמיים מעל, שתחיו ותאריכו ימים בטוב ושנותיכם בנעימים, ותזכו לראות בנו חתני המצוות, בנים נאמנים להשם ולתורתו ולתפארת מדינת ישראל, ונזכה לביאת המשיח במהרה בימינו אמן. תודה רבה, כל הכבוד. סליחה אחד. אוקיי, תזמין אותם. סליחה, תן לי את רבותיי, לפני שאנחנו נברך את כל ילדי הבר מצווה ובנות הבר מצווה, כן ירדו, רשמנו 102, וכנראה יש עוד הרבה פה. לפני שאנחנו מתחילים בטקס, אני רוצה לברך את כולם ולאחל להם הרבה שנים טובות וארוכות, להם, להוריהם ולכל עם ישראל. רשות הברכה לנשיאת המכון שושנה. תן לה את זה. اسمه مبارك وكل سنة وانتم بخير ان شاء الله. نتمنى العافية ونلتقي كل سنة بالسعادة وبالهناء. מי שבא למפגש היום איננו יכול שלא להתרגש. קודם כל, המפגש מלא דור ההמשך שלנו. הילדים והנכדים אשר באו לחגוג איתנו את חג הסוכות ואת המפגש השנתי ובמיוחד השנה מפגש ה-13, מפגש של הבר מצווה. אני רוצה לברך את הילדים, זה רעיון מצוין, אשר אספו את כל ילדי הבר מצווה שנולדו כאן מאז המפגש הראשון. מאיר, שים עין על המיקרופונים. הרבה אושר והרבה הצלחה בעתיד שלהם, ושימשיכו להכות שורשים במורשת שלנו, של יהדות מוסול. שזאת מורשת מפוארת, וימשיכו את המסורת של אבותיהם להיות נחמדים, להיות צנועים, להיות מוכשרים, ולהצליח ולהיות צבעים שמחים בחלקם. אני רוצה לברך את היוזמים, את בניאדו שלנו, את העזר. ולזכותו למעשה כל המפגשים הללו מתקיימים וכל הפעילויות הללו שאנחנו מקיימים אותם ומקיימים אותם במקום. ולידידנו, חדות יוסף, אני מאחלת לו הרבה כוח והרבה בריאות. איך הגעתם לפה? הייתם שם, לא? היינו פה. ולכל אלה שעזרו בארגונו של המפגש הזה, המוצלח והנפלא, ולאחל להם שימשיכו לעזור גם בשנים הבאות ובמפגשים הבאים. כל טוב לכם, ונתראה במפגש הבא, שמהיום אנחנו כבר מתחילים לחשוב עליו ולחכות לו מתי הוא יהיה כבר בשנה הבאה. ולראות את הסיום. הנה אצבע ביד. הבקשה המיוחדת שלנו לבל נופרע באמצע על ידי האוטובוסים באמצע השעה וחצי. הראשון הנמצא איתנו לבמה, יושב ראש המכון, הסופר והמחנך עזר ליאדוב.
היוזם, המבצע והמנצח. מזמינים כמו כן בברכה את מר משה יונה, מנהל המכון ליהדות מוסול בטירת כרמל. בבקשה, אל הבמה, משה יונה. צדוק יוסף, גזבר המכון, נמצא כבר על הבמה איתנו. יעקב מדלסי, מנהל המרכז, חבר מועצת עיריית טבריה, בבקשה. ומכאן החבר הנחמד והאיש שהיה הביצוע בשטח, אם לא הוא, פהמי חבר, האיש שעבד ימים ולילות. איפה מוכן את פהמי? פהמי, כל הכבוד, יישר כוח. ומכאן אני מזמין יחד איתו את ראש עיריית טבריה, יוסף פרץ. קבלו אותו. לא רק המארח, הוא גם הכל נמצא כאן. פהמי יצחק אבישור, הפרופסור יצחק אבישור. אחריו צייך גדאי, סגן ראש המועצה המקומית טירת כרמל. אנחנו מזמינים את מר פריד אברהם אל בימת הנשיאות, בבקשה. אחריו בבקשה ראש מועצת עקרון, החבר חדד אריה. אריה חדד, אמרתי. היכן הוא? בשטח? אוקיי, חבר הכנסת, תודה רבה שנוכחת. השם, אתה זוכר עוד? ועוד איך? בשבילי חבר הכנסת, אתה בשבילי הכל. יוסי גולדברג, מה זה לא יודע? עד כדי ככה זה בחינה בית ספר. מדריכה הכל, חברת הכנסת שושנה ארבל מוזדינוב, נשיאת המכון. עטרת ראשנו. אני מקווה שלא שכחנו, שכחנו מישהו כאן בשטח, אז יסלח לנו, הכל יכול לקרות, כי אנשים מגיעים תוך כדי ולא לפני זה. פריד, איפה פריד? פריד, חדד אריה. מר פריד אברהם, סגן ראש המועצה המקומית טירת כרמל, מוזמן אל בימת הנשיאות. חדד אריה, ראש מועצת עקרון. הוא ישנו הראשונה. בבקשה. קהל נכבד, אני מאוד שמח ומאושר לראות העם הגדול הרב הזה שהתקבץ ובא מכל הארץ, מהצפון, מהמרכז ומהדרום. שנה אחרי שנה אנחנו רואים ציבור יותר גדול, ציבור שמשתלב הן מעדות אחרות והן מהדור הצעיר. וזוהי בעצם גאוותנו וגם שמחתנו. אנחנו היום, בשנה ה-13, אנחנו מתאספים שנה אחרי שנה, ומדי שנה אנחנו רואים עוד פעם ועוד פעם את אותה התלהבות, את אותה שמחה ואת אותה ההתחבקות שאנחנו רואים אותה, שראינו אותה עוד במפגש הראשון. השנה היא שנת ה-13, שנת הבר מצווה, ואנחנו חידשנו, הזמנו לכאן את ילדי הבר מצווה ובנות הבר מצווה, הלבשנו אותם חולצות וראיתם אותם כמה שהם יפים. אנחנו בעצם מזמינים אותם, זהו הדור הצעיר שישתלב בינינו. רבותיי, המכון לחקר יהדות מוסול, שבעצם מקיים את כל הפעילויות האלה וביניהם המפגש הנחמד הזה, הוא מקיים במשך השנה הרבה מאוד פעילויות. השנה אנחנו הוצאנו שנתון, זה שראיתם אותו בזמן שנכנסתם, הרבה מכם רכשו אותו. בשנתון הזה אנחנו פרסמנו הרבה מאמרי מחקר, ובנוסף לזה פרסמנו ידיעות מפעילויות המכון ומה שהמכון עומד לעשות. דבר נוסף רבותיי, אנחנו השנה, אם ירצה השם, נניח את אבן הפינה לבניין המכון בטירת הכרמל. אנחנו כבר השנה הזאת, כבר בימים האלה, אנחנו מנהלים משא ומתן בקשר
להקמתו של המכון. רבותיי, אנחנו מדי שנה בשנה מתאספים, וכל שנה יש לנו חשש שירד גשם. ואתם רואים, גם השנה לא ירד גשם. לפני 10 שנים עמדנו על הבמה הזאת שהייתה בצד ההוא. יום לפני כן היה גשם חזק, ובאותו יום לא היה לנו גשם. והשנה הזאת גם כן אותו דבר. ואני תמיד אומר את זה, כשאנחנו החלטנו לקיים, כנראה שיש לנו גם עזרה מלמעלה. אני בסיום דבריי רוצה להודות מאוד לראש עיריית טבריה, ידידנו יוסי פרץ, אשר נאות לקבל תחת חסותו את כל המפעל הגדול הזה. אני מקרב לב רוצה להודות לאנשינו בטבריה, לפהמי חבר, לאבנר סלח, לפאיר, לכל עשרות החברים אשר עבדו במשך החודש האחרון ללא לאות. ובהזדמנות זו כמובן לכל מחלקות העירייה, לאנשים פה ושם אשר עשו את העבודה. ואל תחשבו ששכחתי את האחרון בטבריה, את איש המתנ"ס, את אלמדלסי, יעקב אלמדלסי. רבותיי, הוא האיש אשר תרם הרבה ליום הזה. אני מאוד מודה, רבותיי, לראש מועצת, אני מודה מאוד לראש מועצת יתרון, ארי קוראים לו שם לחיבה, ארי חדד. ארי חדד אשר היום הוא בא בראש שיירה שלמה מעקרון, 5 אוטובוסים, אבל הוא הקדים ושלח לנו מכתבים והזמין אותנו לשנה הבאה. אנחנו כעת לא נוכל לתת תשובה, נוכל לומר לו רק תודה רבה. אנחנו נעיין היטב ונראה ונקווה שנענה לזה ברצון. אני מודה מאוד לחבריי במכון, לנשיאת המכון שושנה ארבלי, לידידי היקר צדוק אשר עוזר ועומד לימיני, ולמנהל החדש של המכון משה יונה, לחברים העיקריים של המכון, חברי הנהלת המכון. אחרונים חביבים שאני רוצה לומר להם תודה, אלה הם העומדים על הבמה ומנחים את היום היפה הזה, את עפרוני שהוא כבר ותיק מאוד, 13 שנה רבותיי של ותק, והיום נכנס בחור חדש, בחור בעל מרץ, בחור אשר יש לו ותק בהרבה מאוד מופעים, והיום הוא מופיע גם אצלנו, הלא הוא יגאל סיטון. יגאל סיטון הוא בעצם אחד הקליברים בטירת הכרמל, מי שמכיר את טירת הכרמל. תודה רבה לכל האנשים המכובדים היושבים על הבמה, ביניהם חברי כנסת שהפתיעו אותנו, באו היום להתארח אצלנו ולברך אותנו. אני מודה מאוד לכל הקהל הגדול הזה, ביניהם אנשים שבאו אלינו גם מחוץ לארץ להשתתף לפעם הראשונה. תודה רבה לכם, תזכו לשלם רבות. כל הכבוד לעזרא. אחריו אנו בכבוד מזמינים את ראש עיריית טבריה, מר וחבר של העדה, יוסף פרץ. קבלו אותו. עדה עדתית, חבריי לנשיאות, קהל נכבד, ערב טוב, צהריים טובים וחג שמח לכולם. לטבריה זוהי זכות מיוחדת לארח ביום הבר מצווה את ילדי והורי ובני קהילת יוצאי מוצל, קהילה נפלאה, קהילה שאותותיה ניכרים בכל פינה ובכל עיר ברחבי מדינתנו. קהילה שנתנה את אותותיה בתחום הכלכלה, בתחום החברתי, בתחום הפוליטי ובכל התחומים האחרים. קהילה מפוארת שהיום אנחנו רואים אתכם פה חוגגים בטבריה, וטבריה מקבלת אתכם בברכה. אני רוצה לברך את היוזמה של חידוש השורשים, של חידוש כל עומקי היסודות האיתנים של הקהילה הזו, שבאים לידי ביטוי בהדדיות, באהבה, בשותפות
ובאחווה של אחד לשני. טבריה בוודאי תשמח להמשיך לארח אתכם גם באירועים הבאים, ולנו זוהי תעודת כבוד שיוצאי מוצל באים לטבריה. ברוכים הבאים. אני חייב ברכה מיוחדת למספר אנשים שארגנו עבורכם, עבורנו את האירוע הזה, ובראשם את חבר מועצת העיר תבליס סלח, את פאני חבר, את פאי גבאי, את מנהל המתנ"ס יעקב מדנסי, את עובדי העירייה, את עובדי החוף הזה, וכל אלו שנטלו חלק בקיומו וארגונו של האירוע הזה. אנחנו מקיימים אירועים רבים בחוף הזה, אבל כמעט מעולם לא היה אירוע מלא, שמח וצפוף כמו האירוע הזה. אני רוצה לברך אתכם ולאחל לכם שיהיה לכם חג שמח, ולברך גם את ידידנו יחזקאל מורד שיש לו יד גדולה ועמוקה בארגונו של האירוע הזה. חג שמח ומהנה לכולם. תודה רבה. תודה רבה על המילים היפות והחמות של מר יוסף פרץ. לפני כן, היות וילדינו זה מרכז חיינו, מושיקו דורה מאור יהודה אי שם נעלם בין האנשים. מושיקו דורה, מחכים לך ההורים בכניסה לבמה. תודה. אחרי מר יוסף פרץ אני מזמין את אבנר סלח, חבר מועצת העיר בשם טבריה. חברי מועצת העיר, כמובן שני המתמודדים בהסתדרות, לשם מזמון, אני אומר שניהם לשם מזמון. סליחה. בלי שמות. אתם מחקנו בפרוטוקול. נמחק שניהם פה, זה בסדר. לכולם חג שמח. קצת אחרי הדברים של לניאדו ויוסי, לא נשאר לנו הרבה מה לברך. אז נאמר לכולכם חג שמח, ברוכים הבאים לטבריה, בשמי, בשם מועצת העיר, בשם הוועדה המארגנת בטבריה. אנחנו מקווים שנהניתם. הקהל שבא פה הוא בן פורת יוסף, כבר מזכיר את שמחת בית השואבה, שהלילה חוגגים אותה ברוב פאר. אנחנו שמחים מאוד מאוד שכולם הגיעו. אני רוצה לציין שהכנס ה-13 שלנו, המפגש, הבר מצווה, מסמל למעשה גם עבר, גם הווה. היום זה נראה לנו טבעי להתגאות במוצא של גם העדה למחשים שכאן, במיוחד לעזרא לניאדו, שהוא האיש שארגן לכם את הכל, וליתר האנשים שעזרו לו. אני מקווה שהעדה הזאת, שהיא כל כך יקרה לנו, תעלה גם כן על בסיס של המחקר ותתועד בצורה המלאה ביותר. תודה רבה. תודה רבה, דברים שנמצא לגישות. שני אנשים שלא יפגעו, אני מבקש, מאיר, אתה רואה אותי? אהרון חביב אוחיון אהרון, מנהל המכון. ברור, מנהל המחלקת החשמל בעירייה, ואחרונה חביבה. ועם כל זאת הברכות, אני מזמין את נשיאת המכון, חבר הכנסת... יושב ראש המכון, ידידנו עזרא לניאדו, חבר הכנסת גולדברג, ראשי המועצה, הסגנים, וידידיי החברים יוסף צדוק, שמי, פרופסור אבישור, ולא אזכיר את כל השמות, נשיאות נכבדה. זה המפגש השלישי שמתקיים בטבריה, ומדי פעם בפעם אנחנו מוקסמים יותר מטבריה ומהכנרת שלה. כל מי שבא ומזמן ביום כזה הוא לא חדל להתפעל מה מושך בכל אתכם לבוא כל שנה למפגש כזה בהמוניכם, עם הילדים, עם הנערים, ולנהור כאן, אם זה לטבריה וזה לקריית אתא ולכל מקום אחר. לא פלא הדבר. הקהילה הזאת של יהודי מוסול היא כל כך קשורה אחד בשני, ורואים את עצמם כמשפחה אחת גדולה, שפשוט מאוד הגעגועים והרצון לפגוש ולהיפגש הוא אכן שמושך כל אחד ואחד מאיתנו לבוא למפגשים היפים האלה.
המפגשים נעשים צעירים מדי שנה בשנה, ואליהם מתווספים, כפי שאמרתי, הדור השני והדור השלישי, ונקווה גם הדורות הבאים. והמשפחה תלך ותגדל. לא פלא גם שהמארחים שלנו מאיצים בנו כל שנה לקיים את המפגשים הללו באותו המקום. ככה עיריית טבריה וככה יש לנו הזמנה ממקומות אחרים, אבל אין ספק שבכל מקום שאנחנו באים מברכים אותנו, אבל גם המקום מתברך בכם. חבריי היקרים, אני מאושרת להיות איתכם ואני גאה להימנות עם העדה שלנו ולהיות גאה בכל אחד ואחד מכם, לשמוע את הסיפורים על ההתקדמות ועל ההצלחה של הילדים ועל המקום שהם תופסים בכל מקום ומקום. תהיו ברוכים והמשיכו להצליח והמשיכו לגדל ילדים לתפארת מדינת ישראל, ילדים נאמנים לעם, למורשת ולכם, למורשת של יהודי מוסול. אני רוצה לברך את כולנו ואת עצמנו בברכת שנה טובה, ושתהיה לנו השנה הבאה שנת בריאות ושנת שלום וביטחון שאנחנו כל כך רוצים אותו. ונשלח מכאן ברכה חמה לכל חיילינו אשר הם שם, ששומרים על גבולותינו ועל ביטחוננו, ונשלח להם מכאן ברכת אהבה וברכת חזק ואמץ. כל טוב לכם ולהתראות בשנה הבאה. תודה רבה. נהיה בריאים. יותר שיער שיבה ופחות קרחת, ככה נראה כל כך נעים ויפה. הגיל לא משנה, הבעיה היא שלנו התרגיל השמחה שנעשית פה כל היום. אני מבקש את יונה משה, מנהל המכון, אריה יזמין בסוף אותנו בברכה. יש טקס מסירת דגל מראש עיר טבריה לראש המועצה. אין לנו את הדגל להעביר מאחד שנמצא דגל לשנה הבאה, כמו בכנס מחזורים. אוקיי, לא החלטנו, אבל הוא מסכים ונראה. בבקשה, יונה משה בבקשה, מנהל המכון. נשיאות נכבדה, אחים ואחיות, ברוכים הבאים למפגש הבר מצווה. האמת היא שהמפגש הזה שלנו הוא לא יותר גדול מהממונה, הוא לא יותר יפה מהסהרני, אבל בכל זאת יש בו משהו מיוחד שאין באף קהילה בתוך עם ישראל. והמיוחד הוא שקהילת יהדות מוסול, לפי המחקרים שאנחנו עושים, היא משפחה, ברובה המכריע משפחה אחת. לא כמו משפחה, קהילה גדולה שמונה עשרות אלפים, אנחנו עדיין לא יודעים את המספר המדויק, אחרי המפקד אנחנו נודיע לכם, ברובה המכריע משפחה אחת, וזה דבר מיוחד במינו. מוריי ורבותיי, חג שמח לכם, מועדים לשמחה. תודה רבה. אחרון, ראש עיריית טבריה לא רוצה למסור את הדגל לשנה הבאה למישהו אחר. כל ראש עיר יש לו זכות לבקש מאיתנו להתארח אצלו. הפעם יש ראש מועצה, אריה חדד מעקרון, רוצה להתמודד עם ראש עיריית טבריה. מי שיעשה יותר טוב, נחיה אצלו. בבקשה תסביר נראה מה אתה תציע. מה תציע בשנה הבאה בעקרון? אנחנו כבר התחלנו עם ההתמודדות, ואנחנו הפעם הבאנו 5 אוטובוסים ברוח המסורת. 5 אצלנו זה מספר שמביא מזל, ואני מקווה באמת להרבה מזל לכל הקהל הזה, לכל עדה עולי בבלים, כל עדה מוסול, ואני בהחלט שמח, עם הרבה כבוד, מתכבד להזמין אתכם לבוא שנה הבאה להתארח אצלנו בקריית עקרון. שם העדה מוסול היא חזקה, היא מובילה, היא גדולה והיא מפוארת, ובהחלט נשמח לארח את כולכם, את ילדיכם ואת כל משפחתכם, ונאחל לכם שנה טובה וחג שמח. תודה רבה לכם. תודה רבה. איך אומרים בלטינית? סג'נהה. סג'נהה. על דסקה. אנחנו לדון, נבדוק את שני אנשים, מה כל אחד ייתן בשנה הבאה. ועדת המפגשים תחליט. אתם מסכימים? כן! מי בעד ירים את היד? דמוקרטיה, רוב דעות. תודה רבה לנציבות, כל הכבוד לכם, חג שמח, נתראה כל שנה יותר טובים ויותר בריאים.
עכשיו עזיז ג'לאל עם להקתו מתחיל לאט לאט להעלות את כל הכלים ואת כל יונה, תלם כאן פה את אמא שלי. בואו נמין אותי. عزيز عبد النبي هيا لا فعلا روتشد عبد النبي كان محفوظ من عمي לצד ימין של הבמה. בבקשה. פעם הראשונה כל היישובים בארץ קיבלו הודעה שלפני השעה 6:30 אף אוטובוס לא קורא לחבריו לנסוע הביתה. אני מודיע, לא עקרון ולא טברון ולא קריית אתא ולא קריית טירה, עד 6:30 אף אחד לא זז מהאוטובוסים. בקריית אתא רקדה איתנו נערה ריקוד בטן, שמה לא יודע, את תמונותיה אני הבאתי וצילמתי. אם היא נמצאת כאן, אני מבקש פשוט שתגיע לכאן לקבל את התמונות שלה. אני חוזר, עד 6:30 אף אוטובוס לא נוסע. עד 6:30 אף אוטובוס לא יוצא. עד 6:30 אף אוטובוס לא יוצא. הלאה. לא יוצא. לא יוצא. לא יוצא. יאללה חלסנה. ושוב 780, 608, טיפושית בצבע לבן, אנא, לפנות את המעבר.
הוא נתן את הקטע. עיני? עובדיה, על מה אתה מנגן? لا تسلمها وعايش بودي يا خايف يا خايف يا خايف كل عم يسال لانه سبقات اليوم اذا بتوقف ما حد كسبها يلا يا خايف يا خايف بني تتابع يا كويس وصل خالد الخيار سلمت شنايم هاي اللي بكشها يعني هلا جو يلا شيران عودي حد عود شيران يلا نقار شنابة بيروشلايم بيروشلايم بليه انتفاضة
وتولعت بيها ونويت الاقيها وتولعت بيها ونويت الاقيها صدفة التقيت بيها وقعدت احاكيها صدفة التقيت بيها وقعدت احاكيها بالشعار اغنيها قصة عراقية لعيون المصلاوية حلوة البنية كلمات ابراهيم عبادية وتلحين عباد الياس. טוב, זה עתה שכבת המצילים נעזבה על ידי המצילים. אני מבקש מההורים לקחת בחשבון שמ-4:30 אין אף מציל בחופים. אז אנא נשמעו שאף אחד לא ייכנס לים מרגע זה עד שתצאנו מכאן בשלום. תודה רבה לכם.
تصور فيه هاي بس تحت 4 خلطات ب 10 شكل 4 خلطات ب 10 شكل صورنا ماشي אתם אמרתם, לא אני. מזה. גיבי, אתה אמרת. אותי הוא לא מצטרף. عزرا ترد لعام تعسى كاخذ انت ترد لعام قصد
الليلة يا عدا قصيبة يا مزيدة يا مزيدة قعدوها بقصر العالي ايوه بنت الكبيرة ايوه حلوة مريرة ايوه يا مزيدها يا مزيدها ايوه تنعبها ايوه يا رب السكنة يا رب بطلها ايوه الفلفوري ايوه بنت الكبيرة ايوه حلوة مريرة ايوه بنت الكبيرة ايوه حلوة مريرة ايوه يا مزيدها يا مزيدها ايوه كلها والله امامكم كل عذابهم والله امامكم اغني والمني والله على موجك كل العذاب بتشغل على اوتو الشلحان مع فريده ودها التاكسي ومنك اشكاكه حلوه جاب الله حكايه ومنك اشكاكه حلوه مثل انك غنيتي قلب انك سويري مثل انك غنيتي قلب انك سويري עכשיו שימו לב, תהיות סליחה חברים בינתיים ברשותכם אני רוצה להזמין את אמנון ברזני גם יושב ראש מועצת רמת השרון לבמה והמורה והמחנך והסופר אהרון זכאי מגיע לו לשיקגו, להצלחה באמת בהצלחה מהמועדון בקריית הכרמל של נעמת יש פה מפתח של בית כולל תמונה של ילד תהיו בריאים בכל שנה בעזרת השם תעשו את זה ויהיה יותר מוצלח חג שמח, שנה טובה, תזכו לשנה, חג שמח. חיים, עוד שנה. חיים. חיים. עכשיו בפרדיס בעיה. רגע, יונה. פרדיס בעיה. עזרא. لا يخليوا لونا لا يخليوا الباد ما تبلوه معون هذا خسران دقيقة وراك وين؟